אוקיי, המטרה תהיה לדבר על אדולט טכיקרדיה עם פולס אלגוריתם, כן? אנחנו מדברים פה על פרוטוקול טכיקרדיה כשיש לבן אדם פולס. אנחנו לא מדברים פה על בן אדם עם טכיקרדיה בלי פולס, אז אנחנו הולכים לפרוטוקול הקרדיאק ארסט. אנחנו מדברים פה על בן אדם עם פולס, ואנחנו רואים אותו במצב של טכיקרדיה שמחשיד אותנו להפרעת קצב, כלומר הקצב הוא מעל 150 פעימות לדקה, אז אנחנו חושדים טכי אריתמיה. בדרך כלל, זה מצב בדרך כלל, כן? זה לא איזה כלל, זה כלל אצבע. אנחנו מתחילים בזה שאנחנו מארחים את הבן אדם, מארחים את החמצון שלו, מנסים לעשות לו אק"ג, מכניסים לו IV, בודקים את הדדים שלו ובודקים ה-Airway שיהיה תקין. אולי זה יכול לתת לנו רמזים, למשל אק"ג, איזה סוג הפרעת קצב זה, רחבת קומפלקס, צרת קומפלקס, זה מאוד חשוב לאלגוריתם, ואולי אפילו להבין איזה, AFib, SVT, AVNRT, AVRT, VT, טוב, VF כנראה לא יהיה פה כי אמרנו פולס. השאלה הבאה שאנחנו שואלים, הבן אדם יציב או לא יציב? האם הוא מראה סימנים של סיבוכים, איסכמיק צ'סט אינפורמפורט נכנס פה גם, או לא? אם הוא יציב, בוא נגיד את זה ככה, אז אנחנו מתחילים לחשוב האם הקומפלקס רחב או לא רחב. רחב מכווין אותנו קצת למשהו חדרי, למרות שיכול להיות SVT עם אברציה ודברים כאלה. לא רחב מכווין אותנו למשהו שהוא SVT, כלומר עלייתי. טכיקרדיה שהיא עלייתית. רק נשים פה משהו, תזכרו שב-WPW אנחנו לא רוצים לחסום את ה-AV, ולכן אם יש לנו חשד ל-WPW אנחנו לא נרצה להשתמש בדברים שחוסמים את ה-AV, כמו הדנוזין, כמו בטה בלוקרים, כמו קלציום צ'אנל בלוקרים, בייחוד לא נון-דיידרופירנידידים כמו ורפמיל, שישפיע לנו על ה-AV, יחסום אותו, ואז ב-WPW עם איזה אנטידרומיק AVRT יכול להיות לנו מהפך הפרעת קצב עלייתית להפרעת קצב חדרית בקצב מאוד גבוה כשיש AFib ו-WPW. אנחנו בטח לא רוצים VF או VT בקצב מאוד גבוה, אם אפשר להימנע מזה. לכן WPW לא ממש כדאי שישתמשו, כשיש לבן אדם WPW לא ממש כדאי שבן אדם שישתמשו בחוסמי AV. אני רק מזכיר לכם את הכללים ל-WPW, יש שלושה כללים. אחד, קומפלקס רחב מעל 0.12 שניות או 120 מיליבניות. 2. גלי דלטה, שזה נראה קצת בין ה-P לקומפלקס, יש לנו גל שעולה בצורה לא ישרה כזאת, גל דלטה. ו-3. ה-PR קצר. אוקיי. אלה סימני ה-WPW, WPW סינדרום. בכל אופן, תיזהרו WPW עם AV ודברים כאלה, עם פלאטר ודברים כאלה, לא לחסום את ה-AV. בואו נמשיך. אז אמרנו שבן אדם עם טכיקרדיה, פולס יציב, אנחנו מסתכלים אם רחב או לא רחב, ואנחנו זוכרים בראש שזה WPW, ונזהרים. אוקיי, אם הוא עם white complex טכיקרדיה, קצת חושדים למשהו חדרי, עם regular monomorphic, אנחנו יכולים לשקול אדנוזין, כן, כל העליות עם אופרציות. אם לא, אז אנחנו נותנים אנטי-אריתמיק, לטיפול בעצם בהפרעות קצב חדריות. איזה אנטי-אריתמיק יש? להלן הרשימה, פרוקאינמיד, במינונים להלן, אמיודרון, במינונים להלן, לא להתבלבל עם קרדיאק ארסט, שם תחת VF, יש לנו 300 מיליגרם בפוש, של אמיודרון מנה ראשונה, מנה שנייה 150, פה 150 ב-10 דקות. סוטלול, יש פה קצת עזרות בפרוקאינמיד וסוטלול לגבי QT מוערך ו-CHF בפרוקאינמיד ו-QT מוערך וסוטלול שמעדיפים לא להשתמש. אוקיי, ו-Expert Consolation, אוקיי, זה מה שאנחנו מנסים. עכשיו, אם הבן אדם, נגיד הוא לא יגיב לזה ויש לו קומפלקס רחב, אז מחפשים מה הגורם ומנסים לטפל בו, שוקלים לעשות אנרג'י, הוא לא מגיב, אפשר לעשות לו קרדיו ורז'ן אם צריך, אנטי-אריתמיק דרג אחר או אקספרט. בואו נחזור לפה, בואו נגיד שהבן אדם מציב ויש לו קומפלקס צר, אז אנחנו יכולים להשתמש בווגל מנוברס, באדנוזין, איף רגולר רגולר, אני מניח שהוא לא מפחד קצת מ-WPW, איפי, לא יודע. ובטה בלוקר, קלצ'ין צ'אנל בלוקרים, אם זה יהיה לא רגולר, אני מניח שהכוונה שלו פה היא ל-AFib ודברים כאלה שהם יהיו אי-רגולר. בטה בלוקר וקלצ'ן בלוקרים וקונסידר אקספרט. אלה השלבים שלנו, ועל כמה מינונים של אדנוזין אנחנו מדברים. אז גם זה הוא כותב לנו. אדנוזין מנה ראשונה 6 מיליגרם, שימו לב שצריך לעשות את זה rapid infusion עם normal senek, כדי שזה יגיע מהר ללב, לפעמים גם מרמים את היד והכל. second dose 12 מיליגרם, אם צריך את ה-second dose הזאת. אוקיי. יופי. אוקיי, כל זה היה טוב ויפה, טכיקרדיה יציב,
מחלקים לא יציב, קרדיוורז'ן. אפשר לחשוב אם יש לנו רגולר, נרו קומפלקס, לחשוב על אדנוזין, גם אם הוא לא יציב. יחד עם זאת, סך הכל זה סינכרונייז קרדיוורז'ן, הבן אדם לא יציב עם טכיקרדיה, נשקול היפוך. טוב, סינכרונייז זה אומר שהוא מתאים את עצמו שהוא לא ייפול על הגלי T, שלא יהפוך ל-VF, הוא לא ייפול על הקומפלקס כמו שצריך. איזה מינון של ג'אול, תלוי במכשיר שלכם קצת, באופן כללי, ל-AFib צריך איזה 120 עד 200 ביפאזי, בג'אול, ביפאזי, ל-SVT ופלאטר, אנחנו מדברים על פחות, 50 עד 100, וכיוצא באלו. אם זה לא עובד, אז אנחנו יכולים להעלות את העצמה, להסיף אנטי-אריתמים, וכו' וכו', ולהתייעץ. טוב, זה היה כמה מילים על Adult Tachycardia Impulse Algorithm של ה... American Heart Association משנת 2020. אם יש תיקונים, הערות או תוספות בבקשה לכתוב, ואני מתנצל אם טעיתי. זה היה רק מעבר חופשי על פרוטוקול טכיקרדיה אימפולס של ה-AHA. תודה רבה לכם וזה הכל.